היום אני צוחקת, מחר אני מוחקת, במהלך היום בוכה, ובסופו אני שוחה, שוחה ביום של אהבה, אהבה ושנאה, עצמית וציבורית, אישית ולא פרטית, עצבנית כן רגועה, ביום שחור של אהבה. זה היה ברור. רגע, תקשיבי, מה? זה היה טוב. זה היה טוב, זה... הצליח אפילו להבטיח אותי קצת. באמת? כן, כן. אל תהיה עדין איתי. אני לא. תחת מכירה אותי, אני... אולי טיפ-טיפה כזה עצוב דיכאון. אז מה הבעיה? זה מצחיק. יש לי גם שירים ממש שמחים, נראה לך רגע. אז למה אמרת? או, הנה.